מוזיקה זה גל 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 גלץ. לירון, אתה מוכן? איי, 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 יא, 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 שימו לב, איי, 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 יא. תמיד חלמתי על הרגע והוא כבר הגיע, כמו בסוף של טרומן שואו, נגעתי ברקיע, מרגיש כמו סוף סיום, הם אומרים זה רק פתיח, העתיד מבטיח, אתה נועדת להצליח. אני מרבה במעשים ולא עוסק בשיח, אני נוסע בכבישים, אני נושם את הפיח, הם מספרים לי על ההוא וכמה הוא הרוויח, אם זה לא על הגב שלי אז לי זה לא מפריע, אני חשבתי על ה-70s, אוי אוי אוי, אני חושב גם על היום. מה חשבת, מה חשבת? אני חשבתי על תל אביב, תל אביב, אני חושב על קליפורניה, יש לי את השיט מעשית לא בתיאוריה, יש לי את הביטים שעושים לכם אופוריה, יש לי חבר והיא אמרה לי להפגיז, השמעתי לה את השיר והיא אמרה שהוא מזיז, אז אני אמרתי יש פה משהו חזק שמתגבר לאט לאט, זה רק אני ואת, זה רק אני ואת יודע, יש פה משהו חזק שמתגבר לאט לאט, זה רק אני ואת, זה רק אני ואת יודעת. וואלה יש פה משהו חזק, רק אני ואת יודעים את זה, קטמנו את המשחק, אל תאמרי לאף אחד, אל תגלי להם, הם עוד לא יודעים מה הכהנוב יוביל להם, הם עוד לא קולטים מה הכהנוב יפיל עליהם, אני לקחתי לי את הזמן להיות קצת בלעדיהם, יש מצבים שאני עדיין לא רגיל אליהם, יש אנשים שאני עדיין לא מבדיל ביניהם, ואני מנסה לצאת טוב, מרוכז בעצמי, בוהה באינסוף, אני לא במוח מועדון ולא לקחתי אקסטות, אני מעדיף להיות בבית לתגן אוף ולנגן טוב, קלפטומן אל תבוא לפה, לא אל תגנוב לי את הסטייל סלש פלואו, לא אומרים שאני והשראה כבר לא, היא אמרה תביא את המייק שלך לפה, אז אני אמרתי יש פה משהו חזק שמתגבר לאט לאט, זה רק אני ואת, זה רק אני ואת יודע, יש פה משהו חזק מתגבר לאט לאט, זה רק אני ואת, זה רק אני ואת יודע, שיגולה כן עושים את זה טוב, ולירון אמרם הוא עושה את זה טוב, כהנוב הוא עושה את זה טוב, כן, ונוי אלו שהוא עושה את זה טוב, גלגלץ שיגולה 2018 ולעתיד, חצי אפוי עכשיו באינטרנט הקרוב לביתכם. מוזיקה זה גלגלץ, גלגלגלץ.